היי, אנחנו נפגשות פה היום עם אישה מהממת, אמיצה, מעוררת השראה, נקראת קטי. מקימת הפודקאסט כלא דמיוני, ומביאה קול נורא נורא חשוב לשיח על תעשיית הזנות, ריפוי, על חופש. אנחנו נפגשות בעצם אחרי שני ראיונות שקטי השתתפה בהם, בערוץ 13, בתוכנית של מוריה וברקו, שבוא נגיד ככה, העלו המון תגובות. אף אחד לא מכריח אותה ללכת להיות זונה. אבל היא מספרת לך שהגיעה להיות זונה בגלל טראומה מינית. אז היא הגיעה, אבל אני יכול לתת לך מיליון זונות שהולכות כי הן רוצות לעשות כסף. אף אחד לא הכריח אותם לעשות את זה. אני ללי, ואני נמצאת פה מטעם עמותת נשים לגופן, עמותה שבאה לעשות שינוי בתפיסה הכוללת של בריאות של נשים ונערות בישראל. אשמח קטי, תציגי את עצמך. אני קטי גבעוני, שורדת זנות. עד לפני 7 שנים עסקתי בזה. לפני כמה חודשים באמת החלטתי להוציא את הפודקאסט שלי, כלא דמיוני, כדי בעיקר לצאת מהבושה וההסתרה שלי. יכולתי לשאת יותר את המחשבה שאין לי מקום, כמו שאני ועם מה שעברתי. והחלטתי לבדוק את העולם ולראות באמת אם יש לי את המקום הזה. ווואלה, גיליתי שכן, יש לי ממש. הדבר שהכי התביישתי בו הפך להיות פשוט תזכורת המסוגלות שלי וליכולת שלי לצמוח מכל משבר. המטרה העיקרית שלנו בשיחה הזו זה ככה לתת לקול שלך להישמע, ומה רצית להגיד ברעיון המקורי? ניסיתי להסביר שהסיבה שבעצם נשים או גברים בוחרים ללכת ולמכור את גופם, זה מתוך הבנה שזה הערך שלהם. כמו כל עבודה, אגב. כשהוא אמר נשים עושות את זה כי הן רוצות לעשות כסף, הוא צדק. אבל למה מבין כל העבודות בעולם אני אבחר למכור את הגוף שלי? בן אדם תופס את הערך העצמי שלו כמיניות או כגוף, בגלל שהוא למד את זה בחוץ. איפה לומדים דברים כאלה? לומדים את זה דרך פגיעות מיניות שעברנו, דרך מקומות בהם החפיצו אותנו, דרך מקומות בהם העולם שם עלינו תווית, זה מה שיש לכם לתת. אז כל אישה שבוחרת לעבוד בתעשיית הזנות, זה כי היא עברה משהו שלימד אותה שזה הערך שיש לה. אז אחרי הרעיון הראשון שממש התפוצץ ברשת, קראו לך לרעיון נוסף כדי להתנצל. איך הרגשת אחרי הרעיון הזה? הרגשת שברעיון הזה באמת שמעו אותך? תראי, בשתי הרעיונות זה ברור שלא הייתה שם הקשבה ונכונות באמת לשמוע ולהבין. זה הרגיש כמו מישהו שמנסה לדחוף ממנו אשמה, ואני גם בחמלה לגבי הדבר הזה. אבל ברור לי שלא הייתה שם התנצלות כנה. אחלס, לא היה מה להתנצל בפניי, אני לא נפגעתי בכלל. ההתנצלות הייתה צריכה להיות התנצלות למדינה. כבן אדם שיושב שם במקום של איש תקשורת, שמגיע לתפוצה כל כך רחבה, ואומר דברים כל כך חשוכים, שפוגעים בכל כך הרבה אנשים, זה לא קשור אליי בכלל. כאילו בוא ותיקח אחריות רגע על הדברים הקשים שאמרת. אני חושבת שהתפיסות שהוא הציג, אמרת שהלכות לעולם של פעם, אולי הן בכל זאת גם עדיין לצערנו קצת נפוצות. זה משהו שאת נתקלת בו ביום יום. אני חושבת שאנשים הם גם בורים בנושא הזה אולי הם גם לא רוצים לדעת. תפיסות מוטעות לגבי תעשיית הזנות. זה משהו שאת מודדת אותו איכשהו? צודקת, זה עדיין קיים. אני חושבת שאנחנו נמצאים עכשיו באיזשהו שיפט, איזושהי תנועה להתפכחות וכזה יותר מודעות, שבאמת לא הייתה פעם בכלל. באמת, אני שומעת את הקולות האלה. יש שם בורות, אני פה כדי להעיר את זה. עמותה נשים לגופן, תפיסת הבריאות שלהן היא מאוד רחבה. כלומר, לא היעדר חולי. הסתכלות על הבריאות בתור בריאות נפשית, בריאות מנטלית, מיניות מטיבה, מערכות יחסים מטיבות עם הסביבה, עם עצמנו. איך את רואה את החיים שלך משתנים מלחיות בכלא דמיוני, עם בושה, מסתרה, עם סוד מאוד גדול, ליציאה מהכלא הזה? אני יכולה לחלק את החיים שלי כזה ל3 חלקים, שלב הזחל, הגולם והפרפר. הילדות, תקופת הזנות וכל מה שעברתי, בוא נגיד עד גיל 25, ששם בעצם כזה שיניתי את החיים שלי, ואני מרגישה שכזה עברתי מזחל לגולם. בתקופה של הגולם הייתי בהסתרה, הייתי בחושך ממש. זאת אומרת, אני כאילו הכל תקין איתי, אני פתחתי חברה ומאוד הצלחתי, וחברים וזוגיות, וכאילו הכל נראה מדהים, אבל בפועל אני מפחדת לצאת ולהוציא את מי שאני באמת, כי יש בי פחד אמיתי שאני לא ראויה עם הסיפור שלי. הרגשתי שאם יהיה את הסדק הכי קטן ויגלו מי אני באמת, אז הכל יישבר. לא יהיה לי חברים ולא יהיה לי בני זוג, ואף אחד לא ירצה להיות קרוב אליי, והכל יתנפץ לי. ואי אפשר לחיות עם החרדה הזאת, שבכל רגע נתון אתה יכול לאבד הכל. באיזשהו שלב אמרתי די, ואז באמת החלטתי לצאת עם הפודקאסט. וכשיצאתי עם הפודקאסט ובחנתי את העולם, ובאמת
קיבלתי כל כך הרבה אהבה והערכה בנקודה הזאת. עד היום אני כאילו לא מאמינה שכל כך התביישתי בזה, שזה הפך להיות היום כזה, אחת הכאבות הגדולות שלי, פשוט כל כך שחרר אותי. ברגע שהוצאתי את זה החוצה, זה הבחירה שלי להגיד, אני מקבלת את החלק הזה שבי, וזה כזה, סוף סוף אני שלמה. באמת, כל חיי השתנו, לא יכולתי לבקש טוב יותר. אני באמת חושבת שהקול הזה שלך, מעבר של שיח על הסיפור שלך, הוא שיח עלינו כנשים וכחברה, נורא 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 חשוב. אז תודה לך שאת מביאה אותו, יכולת שלך להיות אמיצה ולעשות את הצעד הזה. אני מעודדת גם את כל מי שצריפה, תמשיכו את השיח הזה איתנו בתגובות, מחוץ לאינטרנט ובעולם האמיתי, ונמשיך להפיץ את האור הזה. תודה ללי, איזה כיף. ממש התרגשתי. תודה לך.